אוקיי, זה הארון בעין לבן עליון. הוא היותר חשוב ויותר קריטי, כל הפארק עד החנייה. יש לנו 5 ברזים רלוונטיים אלינו, רק זה נספר ככה, יש 1, 2, 3, 4 ו-5. מה שרלוונטי פה 1, 3 ו-5. 1 עובד על כל השיחים באתר, ראשי טרסות, שיחים, כל המרווה, כל הסברס. 3 עובד על כל צד ימין. צד ימין, האתר בעצם אתם יכולים לחלק אותו לצדדים, לפי השביל המדרגות של האתר, המדרגות שעולות מהחנייה לבריכה. כל מה שמימין, כל העצים מימין אליו, שאתם בעצם יורדים. זה כשאתם לא לכיוון הגן חיות, לכיוון השני. מימין בירידה, זה ברז 3. כל העצים מצד שמאל, לכיוון החנייה, איפה שהדגלים, זה ברז מספר 5. 2 ו-4 כרגע לא מחוברים לכלום, הם עתידיים. אם נרצה לפתח משהו, יש לנו, כבר הכין לנו הקבלן ברזים, שנוכל להתחבר אליהם. בגלל זה כרגע, כמו שהסברתי בסרטון הקודם, תראו, הם על מצב סגור, הם לא על מחשב. אלה על מחשב והם על מצב סגור. זהו, זה הברזים של פארק עליון, זה חשוב להכיר.